היה לי מין חסם כזה, שאני אומרת, מה אם אני מחלישה את הדבר הזה שנקרא החוסן? ולא יצאתי לרחוב, זה היה נראה לי תלוש, לא נכון. וואלה, הבנים שלי לוחמים, הקורים, החטופים, איך אתה יכול להגיד משהו בכלל כרגע? אבל ככל שהזמן עובר והמלחמה בעצימות הסתיימה, אנחנו נמצאים באזור שאנחנו מדשדשים בלי תוכנית, אני פתאום מבינה שצריך להגיד איזושהי אמירה. אי אפשר להישאר בשקט. החוסר אמירה היא אמירה בפני עצמה. אני מגיעה מבית בגיניסטי ובסוף לימדו אותנו כל הזמן שקט ורפש. יותר מסוכן לנו כאומה להמשיך להתנהל ככה. כשאין קברניט, אין תוכנית, אין כיוון. ההרגשה שלי כרגע זה שההחלטות שנעשות הן מסכנות את הקיום של מדינת ישראל. ולפני שבועיים הגעתי לקפלן. מה שברור לי, אי אפשר להישאר בבית. אני חושבת שחשוב לא לשתוק, ולכן אני ברחוב.